ביקורת היא דבר חשוב. ביקורת בסופו של דבר בונה אותנו כחברה. אבל יש הבדל מהותי בין ביקורת לבין הכפשה בחוץ לארץ של חיילי וקציני צה"ל. זה לא ביקורת. זה לכרסם תחת יסודות המדינה. יש לכם ביקורת, תעשו אותה פה. נקשיב לכם. ארגונים כמו שוברים שתיקה, בסופו של דבר חצו את הגבול האדום בין ביקורת לבין חתרנות. ביקורת היא דבר חשוב. ביקורת בסופו של דבר בונה אותנו כחברה. אבל יש הבדל מהותי בין ביקורת לבין הכפשה בחוץ לארץ של חיילי וקציני צה"ל. זה לא ביקורת. זה לכרסם תחת יסודות המדינה. יש לכם ביקורת, תעשו אותה פה. נקשיב לכם. ארגונים כמו שוברים שתיקה, בסופו של דבר חצו את הגבול האדום בין ביקורת לבין חתרנות. ביקורת היא דבר חשוב. ביקורת בסופו של דבר בונה אותנו כחברה. אבל יש הבדל מהותי בין ביקורת לבין הכפשה בחוץ לארץ של חיילי וקציני צה"ל. זה לא ביקורת. זה לכרסם תחת יסודות המדינה. יש לכם ביקורת, תעשו אותה פה. נקשיב לכם. ארגונים כמו שוברים שתיקה, בסופו של דבר חצו את הגבול האדום בין ביקורת לבין חתרנות.